משפחות המופת הנמצאות איתנו הן משפחות עשירות לא בעושר אלא באושר. אתם משפחות שנבחרתם, אתם משפחות של נתינה, של עזרה הדדית, הקרבה, ובכך שאתם גידלתם משפחות ברוכות ילדים וידעתם לטעת בהם את השאיפה לתרום לחברה ולהצטיין, אתם מהווים דוגמה ומופת בעם ישראל. תודה רבה. המטרה העיקרית של קיום הטקס והנהגת מלגת הלימודים היא הוקרתן של משפחות ברוכות ילדים והצגתן כמודל לחיקוי בפני הציבור הרחב. משפחות אלה הצליחו להעניק לילדיהם חינוך חם ותומך, ערכים ודרך ארץ ורצון לתרום לחברה הישראלית. אני מברך את זוכי המלגות, כמו כן גם את יתר המשפחות והמשתתפים בטקס מכובד זה. שאו ברכה, בנימין נתניהו. ברוכים הבאים בשם השם, ברכנוכם מבית השם. מר אלי גבאי היקר, יושב ראש ומייסד התנועה, תנועת חיבה, יישא ברכה מאת השם וצדקה מאלוהי שו על פעולו, על מעשיו היפים, על ליבו הטוב ועל המרץ הבלתי נלאה שבו הוא הולך ועושה כל הזמן לטובת עם ישראל. נאספנו כאן במיוחד כדי לומר לכם בשם כל עם ישראל כמה אנחנו אוהבים אתכם, כמה אנחנו גאים בכם, שאתם תפארת עם ישראל כולו. ערב טוב. ניסיתי לחשוב מה זה חיבה. חיבה אנחנו יודעים מה זה. אני החלטתי שאנחנו הרי מחברים כאן גם בין הצבא וגם בין היהדות, בין החינוך. אז קודם כל זה חטיבות יהודיות בשירות האומה. זה מה שהחלטתי. מה שאתם עושים כאן, אין דבר חזק וגדול מזה. ואני אומר לכם, ושזה יישמע רק שני וזה לא משנה, ככה אני מרגיש. כל אישה יהודייה בהיריון שאני רואה אני מתרגש. כי אני יודע שבכך העם היהודי הוא עם נצחי. אף אחד לא יכול לו. המשפחה הראשונה שלנו היא משפחת זלוטין. המשפחה השנייה, משפחת זרביב. המשפחה השלישית היא משפחת מדהלה, משפחה של 12 נפשות. המשפחה הבאה היא משפחת וך, משפחה עם 13 נפשות. המשפחה הבאה, גבירותיי ורבותיי, היא משפחת סבג. המשפחה הבאה, משפחת גיאת. המשפחה הבאה, משפחת תסמה. המשפחה הבאה היא משפחת כהן דלקר, יהודה ואילנה. גבירותיי ורבותיי, המשפחה הבאה היא משפחת אנגל אברהם. תודה רבה. המשפחה הבאה, משפחת נוקד. המשפחה הבאה היא משפחת זאודה. המשפחה הבאה היא משפחת דמסש. המשפחה הבאה היא משפחת בוסקילה. המשפחה הבאה, גבירותיי ורבותיי, יש לה שיא במספר הנפשות. משפחת כהן, משפחה עם 18 נפשות. רוצה להזמין את ידידי הרב אלישיב הכהן מחדרה. רוצה להזמין את משפחת סלע מנחלים, אורית ונתנאל. נשב על המרפסת ונזמור ציפורים בודדות, ילדים בחופשה ישחקו תופסת בין הבית לבין השדות. או תראה כמה טוב יהיה בשנה הבאה. או תראה כמה טוב יהיה בשנה